אנו חיים בתקופה של עודף מידע. מבול של אינפורמציה מציף אותנו בכל רגע ברשת. אנחנו טובעים במידע. אנחנו לא יודעים על מה להסתכל קודם. בלתי אפשרי להתמקד. איך מתמודדים עם המצב הכאוטי הזה? איך בוחרים על מה להסתכל קודם? חדש, האפליקציה של מקם עושה לכם סדר ומחזירה לכם את השליטה. מראה לכם את כל מה שאתם חייבים לדעת. במבט אחד, בזמן אמת, בכף ידכם. ממקדת אתכם רק על מה שאתם חייבים לדעת, להגיב אליו ולהתמודד איתו. מקם מחזירה לכם את השליטה. מקם ריל טיים. הורידו עכשיו בחינם. אפליקציה בהתאמה אישית.